אני יוני מחברת מבו מטבחים. אצלנו במבו מטבחים הטכנולוגיה הגבוהה ביותר בתחום. הדבר בא לידי ביטוי ברמת דיוק, ברמת איכות שלא נראו מעולם. תחנה ראשונה בתהליך היא תחנת החיתוך. למעשה מתבצע חיתוך מאוד מדויק, חיתוך מכל הצדדים ללא שברים. כמובן בשלב זה מתקבל ברקוד על החלק, מה שיוצר פקודת ייצור לכל שאר התהליך. טכנולוגיית ה-CNC הינה אלמנט חשוב, היות והטכנולוגיה הזאת מבצעת קידוחים, פינויים וחריטה בתלת מימד בצורה מאוד מדויקת. המשמעות הינה רמת דיוק שכל פרזום שישתל בעץ תהיה לו את איכות התנועה בהתאם לתקן הגרמני. היתרון היחסי של מכונה לאדם הינה ביכולת חזרתיות על כל פעולה ופעולה מספר פעמים במדויק. אצלנו במבו מטבחים התהליך הינו אוטומטי, וכוח האדם הינו המבקר של האיכות.